מה למד החופץ חיים מזה שהתורה נמשלת גם למים וגם לאש? הגמור שלנו, פסוחים דף ע"ד, אומרת כבו לא ייקח פולטוי. בהקדמה של החופץ חיים לספר שלו, ליקוטי הלוכס, יש הקדמה ראשונה ויש הקדמה שנייה. בהקדמה הראשונה, בתחילת ההקדמה יש הגאה. בהגאה שם, החופץ חיים מביא את הפסוק בפרשת סמטריה, זו איזכו כסתו על הלכות כשרות הכלים, כל דבר אשר יבואי באש, תעבירנו באש. ואחרי זה אומרת התורה, מה שלא יעבור באש, תעביר אותו במים. שואל החובץ חיים, על כשרות הכלים, למה זה נאמר, זו איז חוקה, כמו על פור האדום אדומה, שלא מבינים. הרי מה היסוד שהתורה אומרת שם? כי בוא לא קח פולטוי, כה, בצורה שנכנס בתוכו האיסור, זה צורה שיצא האיסור. מה לא כל כך מובן בזה, שזה נחשב לחוקו? אומר החובץ חיים, חידוש נפלא. הוא אומר שם החופץ חיים ב... בהערה הזאת להקדמה הראשונה, כמו שאמרנו. התורה מצד אחד נמשלת לאש, הלא כל דברי כאש, נאום השם, כפרטת שיפרשת יסלע. ומקום אחר היא נמשלת גם למים. כמו שהוא מבא במדרש, שתי מים מבורך, יפוץ ממני החוצה, ועוד שמה דברים. אומרת הגמורה, כמו שמים נקיימים לעולם, ככה גם דברי תורה קיימים לעולם, וחיים הם למועציהם. לא כמו שמים מעלים את האדם, מטומאה לטהרה, אותו דבר מי שלומד תורה, אז זה גם מעלה אותו מטומאה לטהרה. שמא תאמר, אומר החובץ חיים, איזה טהרה המים מעלים מטומאה לטהרה? כלי שהוא נטמא מבחוץ, אז מטבילים אותו, אז זה נהיה טהור, כמו אדם שטובל, אז הוא נהיה טהור. אבל אם אומר החובץ חיים, יבוא אחד ויאמר, אני כל כך... נמצא עמוק עמוק בתוך העוונות שלי, עמוק עמוק בתוך, ה... בתוך השואל תחתיו, וזה כבר חלק ממני, זה כבר אין מה לעשות, זה לא משהו מבחוץ שאני אטבול וזה יצא. על זה אומר החופש שלך אומרת התורה, כל דברי כאש נאום השם, מה שלא, ש... כמו שהאש, אם נבלע בתוך הכלי, אז התפקיד של האש, מגילים את זה באש, דבר שהתבשל, התבשלו איסורי האכילה בתוך הכלי, וזה נבלע בתוך הכלי, אז מה האש עושה? האש מוציאה את מה שבלוע בתוך הכלי. אומר אחרות חיים, זה מה שהתורה באה לומר לבן אדם. גם אתה, שאתה כבר מרגיש שהקדשת את הסאה, אתה נמצא בשול תחתיות. התורה, שבזה אנחנו אומרים שהיא נמשלה לאש, על הכל דברי כאש, נאום השם, גם משמה, גם משאול תחתיות, התורה יכולה להעלות אותך. וזה אומר אחרות חיים, זה ההסבר. למה, התורה זה, למה זה חוקו? מצד אחד התורה נמשלת למים, מצד אחד לאש, זה שתי דברים, זה רק משהו חיצוני, זה גם משהו פנימי. זה מה שהתורה במה ללמד אותנו. כל דברי כאש, בכל מצב שאדם נמצא, התורה יכולה להוציא אותו משול תחתיות ולהעלות אותו לרמות גבוהות מאוד.